רגע. לפני זרדו... רגע, סליחה פנאוף? כן. לפני זרדו במן תוכתר, החושר תוכתר איזה דייט למשתי, מזמנזים השאר לפני זרדו. מית ידיד נפשי, נים הזמין הססור אלה בפריים מנדסון שליטה. אי אפשר בדין עצמם אתם כאן אופתם גוי סזח נזק סורה, במסמה חלקים באנושים, דיבר תר, שיר וזימר, איזה נדו, פער וששונה, פער ושינה טוב שימפי גימר, סוף, זה סוף יור פנטוב שימפי בייס, אין דה אונת יור פנטוב שימפי גימר, אין לקראת יור פנטוב שימפי גימר. אי אפשר אתם, אלו זגפין הזכדו, אין צהל, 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 ידידי כרוכי רבי פרוים, זינה ניגן סזן אחון אצל ראש השונה. קודם כל אחון אל ערב ראש השונה. תיך לגריט, יידי שודריס. תיך לכלולה... תיך לשונה וכלסהו. תוך לשונה וכלסהו. ואני אשאיר על משהו, אני קצת מצונן, אבל תמיד כל החזנים אומרים ככה. זה תירוץ של כל החתירות. התרשנים אומרים ככה. חלחישתי יגרת. מה הוא מרוויח מזה? אם זה יצא מוסלח, אני אומר, זה כבר אפילו שלא מכין. אם זה לא יצא מוסלח, אומרים הרי אמר שלא הכין. אבינו מלכנו, חננו בנינו. אבינו מלכנו, חננו בנינו, כי יבנו מעטים. אלו נשמע תמר בבר, אבא שלי. צדקיה וחסד עשה עמנו צדקיה וחסד והושיינו עשה עמנו צדקיה וחסד עשה עמנו צדקיה וחסד והושיינו חזינגן דנינגן פי כל הישועות. הגמח דנינגן... אבל בואו נצביר שאני גם מכירה, אני גם מטרה שלי. כן, אבל... סתאפ, פרוס. אי, סתאפ, פרוס. כן, סתאפ, זה ממש לא. לא, אבל הכניש... אוקיי, אוקיי. הכניש שזה עליה, נוחזם, נוחזם, הכניש שזה עליה. מה חריכה, שפיקה? אה? סתאפ. יש להם חפור מקלט שלך שלנו, זה חפור. אוקיי, נוחזים, בסדר. אחרי כל מזינגן מנהיגן, נוחזים... אוקיי, יש מזינגן מנהיגן, זה נהיגן פי כל הישועות. יש שעד נוחזים. זה שנהיגן פי כל הישועות, נו? זה נהיגן, זה נהיגן סלחו בדיר, זה בקונציה היוזות הגזים. יש שלוש סיבות, יש שלוש סיבות. למה בארץ צריך להיזהר ביותר לקיים את התורה? יש שלוש סיבות, יש שלוש סיבות. למה בארץ צריך להיזהר ביותר לקיים את התורה? אחד, כי הארץ סיפרתי של מלך, אגם לרבוש את המלכה. אמי בבית שתיים, כי עיקר קיום המצוות קשור לארץ ישראל. שלוש,
כי בארץ אין לך גלות מה שיחפר לך ולכן עם ישראל בארץ ישראל חזקו ואית... חזקו ו... נו? חזקו ונתחזקה לקיים את המצוות ויסר סת ויתרוז והשם ישלם לכם כי יגמולכם הטוב אוי וכל הישועות כל הישועות כל הישועות אי וכל הישועות אי וכל הישועות אי וכל הישועות זה די הרסגנים וגדיר, חירת שבנים. מה המשמעות של השיר הזה? שבארץ ישראל צריך יותר להיזהר לקיים את המצוות בגלל שלוש דברים. כי זה פרטים של מלך, המקום של הקדוש ברוך הוא. ודבר שני, כתוב ברמב"ן, כתוב בתורה, כי עיקר המצוות קשור לארץ ישראל. דבר שלישי, כי בחוץ לארץ יש גלות, מה שמחפר. בארץ אין גלות. אז יש שלוש סיבות, זה המילים שאני עשיתי, יש שלוש סיבות. למה צריך להיזהר ביותר לקיים את המצוות בארץ ישראל? נשאר זה עוד הפעם מזהו. יש שלוש סיבות, יש שלוש סיבות, יש שלוש סיבות. לא. איך זה פגח? יש שלוש סיבות, יש שלוש סיבות. למה? איך שם? משכזים היום לך בסגסים. למה צריך לזהר? למה ו... יש שלוש סיבות, יש שלוש סיבות. למה ו... למה בארץ ישראל? יש שלוש סיבות, יש שלוש סיבות. למה ו... אפשר מקסיב עושים יותר נעלי שיש.